שלום לכולם, תודה רבה. למרות ש... בניגוד ליורם, במקרה הזה אני כן פסיכולוגית מחקרית, ואני אראה מחקר, שאני מקווה שגם יגרה לחשיבה לפחות בדומה להרצאה המעניינת של יורם. המחקר שעליו אני אספר נעשה באוניברסיטת חיפה, בשיתוף עם דוקטור מוריס גולדשמיט, ובואו נתחיל לחשוב על הסוגיה הזאת. אנחנו חשבנו על למידת טקסט, איך אנשים לומדים טקסט. ודבר ראשון, אמרנו, טוב, הם לומדים מנייר, את זה אנחנו מכירים, יודעים ויכולים לדמיין, זה מאוד קונקרטי לנו, איך אנשים לומדים טקסט. הם קוראים והם משננים, והתלמידים בינינו גם מגיעים למבחן וצריכים לענות על שאלות במבחן. מה קורה במסך? לכאורה התהליך מאוד דומה. יושבים ולומדים ובאים למבחן ועונים על השאלות. על פי הרבה מאוד תיאוריות של למידה, מה שקובע את התוצאות של התהליך הזה, זה אינטראקציה שבין הלומד לחומר שאותו הוא צריך ללמוד. לטכנולוגיה אין מקום בתיאוריות האלה, הן לא חושבות שיש תפקיד לכלי שבאמצעותו קוראים. זה לא אמור להשפיע על המיומנות עצמה. ועל הבסיס זה בעצם מתפתחות המון המון טכנולוגיות שמניחות כמובן מאליו את המיומנות של הקריאה ממסך, כאילו היא אותו דבר כמו הקריאה מנייר, ועכשיו אפשר להמיס עוד ועוד אתגרים חדשים עם הטכנולוגיות שצומחות ומתפתחות. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקחת צעד אחד אחורה מכל הטכנולוגיות ולהגיד, בואו נבחן את הקריאה הבסיסית, הקריאה הפשוטה של טקסט רציף ממסך לעומת נייר, ונראה אם התהליך הוא באמת אותו דבר, ואם אפשר לקחת אותו כמובן מאליו, כמו שנעשה. אז דבר ראשון, התחלנו את המחקר בסקר, ושאלנו אנשים, נניח שאתה צריך לקרוא מאמר לצורך לימוד מעמיק, כגון הכנה למבחן או לקראת הרצאה, נניח גם שהמאמר נשלח אליך דרך המחשב, או שמצאת אותו באינטרנט, מה תעשה בדרך כלל? בואו תחשבו אתם מה אתם הייתם עושים. אוקיי, יפה. אז אני באופן אישי, כשאני צריכה לקבל מאמר ולהרצאה, אומרים לי בעוד 3 שעות תרצי עליו, אז אני דבר ראשון מדפיסה אותו. אז שאלנו עוד 130 איש מה הם היו עושים, וקיבלנו את התוצאות האלה. שהרוב המכריע היו מדפיסים, אבל חלק לא. וביקשנו מהם גם לנמק מכל האנשים, גם של נייר וגם של מסך, למה הם בוחרים בשיטה זו או בשיטה אחרת. ומסתבר שהרבה מאוד מהאנשים שדיברו על נייר אמרו כי ככה אנחנו רגילים וככה אנחנו יכולים להתרכז וסיבות מהסוג הזה. אלה שנוהגים לקרוא על מסך דווקא ייחסו את רוב הסיבות לסיבות של איכות הסביבה או סיבות שהם צריכים לחפש בתוך הטקסטים שהם קוראים. נגיד אנשים שצריכים לחפש הוראות לתוכנה, אז הם צריכים למצוא איזו פקודה בתוך ספר של 300 עמודים. אז הם צריכים את האופציה find או חפש. שהיא יתרון כמובן גדול לקריאה הממוחשבת. אז שאלנו עוד שאלה באותו הסקר. האם אתה חושב שאתה מבין וזוכר טוב יותר את הכתוב במאמר כאשר הוא מוצג על נייר, אין הבדל, או על מסך המחשב? וקיבלנו את התשובות האלה. הרוב המכריע חשבו שהם מבינים וזוכרים טוב יותר על נייר, חלק חשבו שאין הבדל, וממש מתי מעט חשבו שהם מבינים וזוכרים טוב יותר על מסך המחשב. עכשיו, שמעתי כבר קודם אנשים אומרים, זה תלוי בגיל. אז גם אנחנו שאלנו את השאלה הזאת, וחילקנו את הנבדקים שלנו לקבוצות גיל. ורצינו לשאול דעת, האם זה שונה אצל הצעירים? האם אנחנו עושים מחקר שהוא תקף רק ל5 שנים, או רק לקשישים שבינינו ולצעירים, זה כבר לא רלוונטי? אז חילקנו את הנבדקים שלנו, שכללו אנשים מגיל 17 עד 61, לפי קבוצות הגיל. ואנחנו רואים שגם אצל הנוער, שהגדרנו אותם במקרה הזה בגיל 17 עד 20, מתי מעט חושבים שהם מבינים וזוכרים יותר טוב על מסך. יש כאלה שחושבים שאותו דבר, אבל בדומה למבוגרים בגיל 30 פלוס. כך שאנחנו לא רואים בהעדפה, לפחות התיאורטית, אנחנו לא רואים הבדל. בתחום המחקר שאני עוסקת בו, אני פסיכולוגית קוגנטיבית, ואני עוסקת בתחום שנקרא מטה-קוגניציה. מיד אני אסביר מה זה. התחום הזה מדגיש את אותה, את המשמעות המעשית החשובה של אני חושב, מה אני מבין, מה אני מרגיש כלפי הידע שלי. ואני מסבירה.
מטה-קוגניציה היא חשיבה על החשיבה של עצמי. בואו ניקח כמה דוגמאות למקרים שהחשיבה שלנו על החשיבה של עצמנו משפיעה על מה שאנחנו עושים. למשל, שאנחנו נוסעים להיזכר בשם של מישהו, איך קוראים לה? אנחנו אומרים, רגע, אל תגיד לי, אנחנו כבר משפיעים על מה שקורה לאור התחושה הזאת שהשם עומד לי על קצה הלשון. אנחנו עושים משהו אקטיבי, אנחנו מבקשים לא לקבל את המידע, אנחנו מפעילים חיפוש בזיכרון ומקווים שנצליח להיזכר. יש לי רשימת קניות, אין סיכוי שאני אזכור את כולה. אני מכינה פתק, כלומר יש פעולה שאני עושה כתוצאה מהתחושה שלי לגבי הידע שלי. הרעש מפריע לי פה להתרכז, אני אלך למקום שקט יותר. שוב, יש לי תחושה, מבט פנימי על הידע שלי או על האופן שאני רוכשת ידע, מנהלת את הידע ואני עושה פעולות לאור זה. אז אנחנו מדברים על שילוב של תהליך קוגניטיבי, כלומר למידה, פתרון בעיות או עסקה, ותהליך נוסף שקורה לידו, והוא נקרא תהליך מטה-קוגניטיבי, והוא מבט פנימי על התהליך הקוגניטיבי. אני מסתכלת כאילו אני עוד ישות נוספת, מסתכלת על התהליך שלי ומכוונת אותו. על פי הגישה המטה-קוגניטיבית לחקר תהליכי למידה, אנשים לא יודעים באמת מה יש להם בזיכרון שמדומה פה על ידי מדף ספרים כזה, אלא הם מנטרים או שופטים את רמת הידע שלהם, ועל פי אותו ניטור הם מחליטים להמשיך או להפסיק ללמוד. אחד המודלים התיאורטיים שמאוד בולטים בתחום הזה נקרא תיאוריית צמצום הפער. על פי המודל הזה, אנשים מחליטים, אנשים לא יודעים מה הם יודעים באמת, כל מה שהם יודעים זה את התחושות הסובייקטיביות שלהם, אותו שיפוט מטה-קוגניטיבי. אז איך הם לומדים? הם שמים לעצמם איזושהי רמת מטרה שאליה הם רוצים להגיע, ואז הם מתחילים ללמוד. עד מתי הם לומדים? לומדים ולומדים, עד שהם חושבים מבחינת השיפוט של הידע שלהם, שהם הגיעו לרמת המטרה. איפה באמת הידע? אדם לא יודע בנקודת הזמן הזאת שבה הוא הפסיק ללמוד. היה מאוד נחמד אם הידע היה בדיוק מתקדם במקביל לשיפוט, או השיפוט היה מתקדם בדיוק לפי הידע, והיה משקף בצורה מדויקת את הידע. אבל זה ממש נדיר שזה קורה. יש כל מיני מצבים אחרים. מצב אחד שיכול להיות זה שהשיפוט נמוך מהידע בפועל. לזה אנחנו קוראים ביטחון חסר. מה קורה כשבן אדם מרגיש שהוא לא בטוח בעצמו, הוא מעורער? מה הוא עושה? הוא ממשיך ללמוד עוד. עכשיו יש נשאלת שאלה שזה לא ברור מה התשובה, האם באמת הוא יגיע ללמידת יתר? או שהוא יבזבז את הזמן ולא יתקדם באופן יעיל, אלא פשוט יבזבז זמן. יש פה שתי אפשרויות במצב של ביטחון חסר. האפשרות הרבה יותר שכיחה שמוצאים במחקרים היא שאדם חושב שהוא יודע יותר ממה שהוא יודע באמת, הוא חושב שהוא הגיע לרמת המטרה מוקדם מדי, ואז מה קורה? הוא נמצא נמוך, הידע בפועל נמוך מרמת המטרה, והוא עלול לא להשיג את המטרות שלו. זה נקרא ביטחון יתר. ביטחון יתר מוביל ללמידת חסר, כי אדם הפסיק ללמוד כי הוא היה שאנן מדי. על פי התיאוריית הזאת, ההנחה, תשימו לב שהקו של הידע בפועל הוא תמיד מתקדם באותו קצב. זאת אומרת, הנחת היסוד היא שיעילות הלמידה, כמו שאמרתי בפתיח, היא תלויה בלומד ובחומר הלימוד, במפגש ביניהם, וזהו. ולמעשה יעילות הלמידה, ההנחה סמויה בתיאוריה הזאת, היא שהיא קבועה ולא מושפעת מכל ההחלטות המסובכות האלה שנובעות מהשיפוט. אז שאלות המחקר, האם יש הבדל בתהליך הלמידה מנייר לעומת ממסך? אני מעלה לשאלה את העניין של יעילות הלמידה, מה שלא נשאל קודם, האם בכלל היעילות היא אותו דבר כאשר אני מודדת ידע נכנס לזיכרון ביחידת זמן? ומה עם הדיוק השיפוט? האם דיוק השיפוט אותו דבר במסך ובנייר? אני רוצה לדעת, לבדוק את זה. וכמובן מעניין אותי מה התוצאה הסופית של הלמידה. אז על פי התיאוריית צמצום הפער, זאת שהסברתי, והסקר שהראה לנו שאנשים חושבים שהם מבינים וזוכרים פחות ממסך מאשר מנייר, בואו נחשוב מה נצפה למצוא. אז בנייר אנחנו יכולים לצפות לביטחון יתר מסוים, כי פשוט זה מקובל בספרות שאנשים קצת יותר מדי אופטימיים. אוקיי. אז זה ביטחון יתר. מה עם מסך? במסך אמרנו שאנשים מרגישים שהם מבינים וזוכרים פחות.
כלומר, אנחנו מצפים שהשיפוט יהיה נמוך יותר, ויקח יותר זמן עד שיגיעו לרמת המטרה. עכשיו שאלנו את השאלה, מה קורה עם הידע בפועל במצב הזה? אם הוא מתקדם באותה יעילות, האם ביטחון החסר יוביל אותנו ללמידת יתר? זה קצת מפתיע, השאלה הזאת, נכון? אבל זה מה שנובע פה מהתיאוריות ומהסקר. אוקיי, אז לקחנו נבדקים סטודנטים, ונתנו להם לקרוא 6 מאמרים בנושאים מגוונים, באורך של 2-4 עמודים. לכל מאמר הם נדרשו לענות על מבחן אמריקאי עם 4 אפשרויות תשובה, בין 10 שאלות. הליך המחקר היה כזה. היו 2 קבוצות, קבוצה שלמדה את המאמרים על מסך, וקבוצה שלמדה על נייר, הם לא פגשו את אלה את אלה, כך שנושא המדיה שבה נערך המחקר לא עלה כנושא באינטראקציה מול הנבדקים. הם היו צריכים ללמוד את המאמרים, מודפסים או מוצגים על מסך, בוורד רגיל שכל הסטודנטים מכירים. מיד אחרי הקריאה הם התבקשו לשפוט את רמת הידע שלהם, כלומר להעריך על סרגל בין 0 ל-100 מה אחוז ההצלחה שהם צופים לעצמם במבחן, ולענות על המבחן, וכך שוב 6 פעמים. משך הלימוד שניתן למאמרים השונים השתנה מניסוי לניסוי, ואני מסבירה מה עשינו בכל אחד. היו 2 ניסויים. בניסוי הראשון התמקדנו בשאלה האם יש הבדל בתהליך הלמידה מנייר לעומת ממסך, ביעילות הלמידה ובדיוק השיפוט. בואו נחשוב מה קורה. אנחנו הפסקנו את האנשים מללמוד אחרי זמן קבוע מראש. זה היה 7 דקות. הזמן הזה ידענו שהוא קצר מדי בשביל למצות את הלמידה, שאנשים באופן טבעי היו רוצים 9 או 10 דקות, פחות או יותר. כאשר הפסקנו אותם, למעשה גרמנו למצב שהם לא יכולים לשלוט על הלמידה, ואז אנחנו יכולים לנטרל את הזנב שבעצם גורם, שהמטה-קוגניציה עוזרת לאנשים לשלוט על הלמידה שלהם. למעשה מנענו מהם לשלוט על הלמידה. עכשיו במצב הזה, אנחנו יכולים יש לנו יחידת זמן מוגדרת, ואז יעילות הלמידה שאותה אני רוצה כאן למדוד, היא הישגים במבחן ליחידת זמן. זה הידע שנרכש ליחידת זמן. זאת ככה מוגדרת היעילות. מבחינת דיוק השיפוט, עדיין אני יכולה לבדוק, כי יש לי שיפוט שניתן אחרי זמן משמעותי של למידה. אז למה נצפה במצב הזה? תראו, על פי המודל הזה אנחנו מצפים לאותה רמת ביצוע, כי ההנחה היא שיעילות הלמידה דומה. מבחינת שיפוט אנחנו מצפים לפער בין השיפוט במסך לשיפוט בנייר. פה השיפוט במסך גבוה מהשיפוט השיפוט בנייר גבוה מאשר השיפוט במסך. ולכן היינו מצפים לפער בשיפוטים. אז בואו נראה מה יתקבל. דבר ראשון, אנחנו רואים את הביצוע. הביצוע הוא דומה מאוד בשתי המדיות. אין הבדל. הבדלים אנחנו מגדירים כהבדלים מובהקים סטטיסטית, זה פה הבדל קטנצ'יק ולא מובהק סטטיסטית, זה אותה רמת ביצוע. כלומר, אנחנו מראים במחקר הזה שאכן יעילות הלמידה יכולה להיות שווה בשתי המדיות, שזה כבר מפתיע לכשעצמו. רוב האנשים חושבים שהם פחות יעילים כשהם לומדים ממסך מאשר מנייר. אנחנו רואים שכאשר שללנו מאנשים את היכולת לשלוט על זמן הלמידה שלהם, הם יכולים להגיע לאותה רמת ביצוע. ומה עם השיפוט? פה אנחנו נפתח פער שהוא כן מובהק, ואנחנו רואים שהשיפוט במסך גבוה מהשיפוט בנייר. מוזר. יתרה מכך, אנחנו רואים שהשיפוט בנייר יחסית דומה לביצוע בפועל, כלומר אנשים היו די מדויקים בשיפוט שלהם, ואילו במסך אנחנו רואים פער, ואנשים נמצאים בביטחון יתר במסך, שזה מפתיע אותנו. נכון? הם אמרו שהם מבינים פחות, אבל הם שופטים כאשר הם צריכים לשפוט את רמת הידע שלהם לקריאה של מאמר ספציפי, הם חושבים שהם השיגו יותר ממה שהם השיגו בפועל. ולהזכירכם, הממצא הקלאסי בספרות של מטה-קוגניציה זה ביטחון יתר. זאת אומרת, ביטחון יתר זה מין גלישה כזאת שאנשים קצת מתרופף את המטה-קוגניציה שלהם, אז הם בורחים לביטחון יתר. אוקיי, אז השיפוט הוא לא נמוך במסך, אלא דווקא גבוה לעומת בנייר. אז יש לנו ביטחון יתר. האם נמצא ביטחון למידת חסר כתוצאה מזה? כמו שראינו במודל, אנחנו מצפים שכאשר אנשים
חושבים שההישגים שלהם גבוהים יותר, הם יעצרו את הלמידה מוקדם יותר. אז ניסוי 2 בדק את השאלה הזאת. אז רק רגע נסכם את המסקנות מניסוי 1. מצאנו שיעילות הלמידה אין הבדל בין המדיות, לעומת זאת בדיוק השיפוט יש הבדל. אז ניסוי 2 בדק את עניין התוצאה הסופית על ידי כך שהסרנו את המגבלה של זמן הלמידה. למה נצפה עכשיו? עכשיו אנחנו מצפים, קודם, על פי המודל כמו שראינו אותו קודם, ציפינו שזמן הלמידה במסך יהיה ארוך יותר בגלל ביטחון חסר. עכשיו אנחנו יודעים שיש ביטחון יתר. האם זמן הלמידה יהיה קצר יותר? האם הישגים היו נמוכים יותר בהתאמה? בואו נראה. דבר ראשון, אני מראה עכשיו את השיפוט ראשון. ואנחנו רואים שהשיפוט מגיע לאותה רמה. כלומר, אנשים למדו עד שהם הגיעו לרמת המטרה שלהם בהתאם למודל, ואנחנו עוד לא יודעים כמה זמן הם השקיעו ומה ההישגים שלהם. כלומר, הם ניסו להגיע לאיזושהי רמת מטרה אחידה, והיא הייתה באמת זהה. אבל הביצוע, אופס, הביצוע במסך נמוך מאשר בנייר. יפה. אם יש לנו ביטחון יתר על פי המודל, אנחנו מצפים ללמידת חסר, נכון מאוד. כלומר, אנחנו מצפים שיהיה פער בין הביצוע לשיפוט, ובאמת אנחנו גם רואים שנבדקי המסך למדו זמן קצר יותר. כלומר, הם חשבו שהם הגיעו לרמת המטרה לפני הזמן. לפני הזמן שהגיעו לאותה מסקנה נבדקי הנייר. כלומר, הם למדו פחות זמן והשיגו הישגים נמוכים יותר. כלומר, הממצאים בניסוי הזה הם דבר ראשון שיש ביטחון יתר עקבי בשני הניסויים, ושאנחנו רואים הישגים נמוכים במסך מאשר בנייר. עכשיו אם נשווה בין שני הניסויים ונראה את הממצאים של שניהם אחד ליד השני. אני משאירה את ניסוי 2 באותו מקום שהוא היה ומוסיפה לידו את ניסוי 1 שבו היו 7 דקות. מה אנחנו רואים בהשוואה הזאת? אנחנו רואים את, קודם כל את נבדקי הנייר. אנחנו רואים שהם היו די מדויקים בשיפוט שלהם בשני הניסויים. אנחנו רואים שכשהם הקדישו עוד 3 דקות, הם הרוויחו, הם התקדמו בביצוע, והם התקדמו במקביל גם בשיפוט. לעומת זאת, נבדקי המסך, מה אנחנו רואים שקורה אצלם? זו ירידה לא מובהקת, זה אותו דבר. הם לא התקדמו, הם בזבזו את הזמן. הם היו עוד 2 דקות על כל מאמר ולא קרה שם כלום. הם לא הצליחו להפיק יותר תועלת. מה התקדם כן? גדל ביטחון היתר שלהם. כלומר, הם חושבים שהם הגיעו לרמת המטרה, אבל הם רחוק באופן משמעותי מרמת המטרה שלהם. כלומר, נבדקי המסך לא ניצלו את הזמן החופשי, את עצם השליטה. אני גזלתי מהם בניסוי הראשון את השליטה. נתתי להם אופציה לשלוט כרצונם על הזמן בניסוי השני. הם לא יוכלו להפיק מזה תועלת. והם לא העריכו נכון את הידע שלהם. אז מה שאלנו כאן למעשה? שאלנו האם יש הבדל בלמידה בין נייר למסך, ומצאנו באופן מאוד מפתיע שאין הבדל ביעילות הלמידה לכשעצמה. יש הבדל בדיוק השיפוט, ויש הבדל בתוצאה הסופית. כלומר, אני מסיקה מזה שהבעיה היא לא בלמידה ממסך עצמה, אלא באיכות שאנשים מנהלים את זמן הלמידה, את האיכות שהם מעריכים את הידע שלהם, האיכות שהם שולטים על התהליך הקוגנטיבי של הלמידה. אז מה אנחנו לומדים מזה? דבר ראשון אצל הלומדים, הם צריכים להיזהר מביטחון היתר, ולהיות יותר צנועים בהערכות הידע שלהם, כאשר הם לומדים ממחשב לעומת למידה מנייר, כי הם עלולים להגיע ללמידת חסר. מבחינת הטכנולוגיות אני מציבה פה, אני מקווה, אתגר שאנשים ירימו את הכפפה וינסו לשפר את הכלים שבאמצעותם אנשים מנהלים את הלמידה שלהם, ככה שנעודד אותם לנטר באופן מדויק יותר את הידע שלהם ולשלוט באופן יעיל יותר על הלמידה שלהם, מבלי לפגוע בתהליכים שהיעילים לא פחות במסך ובנייר. מבחינת קורסים ממוחשבים, אני מעלה שאלה שעוד לא בדקתי אותה מבחינה מחקרית. ייתכן שדרוש ההבחנה בין חומר של קריאה יחסית פסיבי, חומר טקסט, לבין מטלות ביצועיות. אולי במטלות ביצועיות אנשים יותר מצליחים להתחבר נכון לידע שלהם ולהעריך נכון
אני עוד לא יודעת התשובה לשאלה הזאת. תודה רבה.